שלום חיים רמון, שר לשעבר משפטים לשעבר. שלום, בוקר טוב. הנחס הגדול של הפוליטיקה הישראלית. יאללה, תתנף את כולם ונלך, בוא. אף פעם לא תודה שאתה לא מבין כלום. אף פעם לא תודה. לא קרה רעיון שלא התחיל בזה שאני מטריף אותו בצורה כזו או אחרת. לא, אני רק רוצה. עכשיו תקשיב טוב. אתה רוצה לדעת מה קרה? מה קרה? אני אספר לך מה קרה. בספטמבר, אחרי ספטמבר, חודשיים, התחננו לגנץ לעשות רוטציה עם ביבי בין חצי שנה לשנה. אותו יועץ אסטרטגי שבעיניי הוא הכי טוב, ישראל בחר, יחד עם אריה דרי, נתנו את כל הערבויות. ואז הופיע יאיר לפיד ואמר, יום לא ניתן לו, יום. לא נתנו לו לצאת בכבוד, לא נתנו לו לבוא, רצו לרמוס אותו אבל לא אותו, את בוחריו. ואז ביבי אמר להם, אוקיי, אני אלך לבוחריי ואני אגיד להם שזה מה שהם עשו לי. ואז הוא הוציא אותם מהבתים, ואז הוא בא והביא את ההישג הזה. וכל ההישג הזה של ביבי רשום השם בן אדם אחד. אחד בצד של המעשה זה יאיר לפיד, והשני במחדל גנץ. התחננו לפניו, כולל אנשים קרובים, כולל אנוכי דרך אנשים קרובים. אמרתי, תהיו עכשיו, תוך חצי שנה, בין חצי שנה להיום, רגע, הוא היה ראש ממשלה. בוא תעצור, אני רוצה עכשיו לשאול שאלה. אני שומע מה אתה אומר, אני עקבתי אחרי זה בזמן המתי, גם גבי אשכנזי היה בעד זה, אגב. היה לי חלק בכך שהוא היה בעד זה. לך תמיד יש חלק, תמיד יש חלק, אבל לך תמיד חסר גרוש ללירה. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה, חיים. לך חסר חצי לירה ללירה. אבל אני רק פרשן. עיתונאי, סליחה. אני גם. נכון, סוף סוף ישבנו תנאים. אתה יכול לשמוע שאלה רגע? הלוואי שהייתי עיתונאי. משה גדול עליך, אתה אותי אינון. תשמע, אתה המצאת עוד ב-90s את, את הסלוגן של אסור להאמין לביבי לאף מילה. הלכו ראשי כחול לבן, עשו סדרה של שיחות נפש עם האנשים הכי קרובים לנתניהו, לא מאיש מה-90s ולא מה-80s, אלא מעכשיו, אלה שנפלטו משם בשנתיים האחרונות, אלה שהיו בתוך לא אקווריום, בצנטרום של הפיילה של הזה, אמרו להם, חבר'ה, הוא מתמרן אתכם, הוא יביא עסקת 100, הוא יגיד הוא לא יכול עכשיו לצאת, הוא יעשה שלום, הוא יעשה מלחמה. אין מצב שהבלפור נותנים לו לעזוב את בלפור, וכנראה לא האמינו לו. השאלה אם הם טעו או לא. אני הבנתי את השאלה הארוכה שלך, והיא תסלח לי לא רצינית, כי גם אני לא מאמין לנתניהו. יפה. ואני, יחד עם אחרים, עשינו אינסטלציה שאי אפשר לצאת ממנה. לא אינסטלציה. כולל איתך, אי אפשר לצאת ממנה בחקיקות. קונסטלציה. חמישה חוקים היו מחוקקים, היו נחקקים בכנסת כדי להבטיח את החוקים שאי אפשר לשנות אותם, אלא ברוב מיוחד. וכל מה שתמיד יש אחד לאלף. אוקיי, אחד אבל איך זה, איך האירוע הזה? בסדר, אתה אומר, הם עשו טעות קשה. אתה אומר שהאירוע הזה הוא זה שהוביל לתוצאה הפעם? כן, אין לי ספק שהאירוע הזה, כאשר באו ואמרו, חסר תקדים, לא פוסלים את דרכו של ביבי, הרי אין הבדל מדיני בין הליכוד לבין כחול לבן, לא פסלו את מפלגתו של ביבי, פסלו איש, לא היה דבר כזה, בן גוריון הגדול פסל מפלגות, הוא לא פסל את בגין, הוא פסל את הוא רק קרא לבגין, ההוא שיושב ליד יוחנן בדר. אבל הוא פסל את חירות, גם אם היה בדר בראש הוא לא היה רוצה, ופסל את מקי. אין תגוזים לזה. אתה לא פוסל בן אדם. עכשיו, ליתר זה, באו 2 מיליון, עכשיו 2.2, פעם שלישית, ואומרים, נכון, בן כספית חושב עליו ככה, וזה חושב עליו ככה, אבל אנחנו אומרים, למרות המשפט, למרות הכל, וכל השטות הזה, הוא בבוקר יהיה במשפט, ואחרי זה הוא לא יהיה בבוקר במשפט, המשפט הזה יימשך יותר מהקדנציה, וביבי אולי יהיה בו שם פעמיים, ולבוא ולכבד, להרכין ראש לדמוקרטיה. אני לא אוהב את התוצאות, אבל אני תמיד מכבד את העם שבוחר, ואתם, סליחה, והחלק גדול מפסיכוזת ביבי לא מכבדים. יותר אנשים, יותר בוחרים, רצו את ביבי ראש הממשלה למרות הכל, מאשר את גנץ. אבל למה? בגלל שהוא טוב? בגלל שגנץ לא טוב? בגלל שהסיפור של כחול לבן לא היה טוב? בגלל שזה ישראל השנייה נגד ישראל הראשונה? מה? גם זה, אבל אני אגיד לך גם. א', אני אסביר לך, א', המצב הכלכלי, אנשים מישראל, מה שקראו השנייה, איך אמר לי אחד מחבריי בלימונה, העניים נוסעים פעמיים בשנה לחול. התחושה הזאת שבתקופה של ביבי זה קרה, ואלה נתונים,
ואלה נתונים. והדבר השני היה שביבי נתן להם גאווה. ביבי נתן להם גאווה בעיקר בנושא המדיני והבינלאומי. ולכן הם בחרו והרגישו שהוא שלהם, והדבר שבן לא יאהב, הם... לא, כי עד עכשיו אהבתי הכל. להם, עד עכשיו, כן. עד כמה שלא אהבת, עכשיו עוד תואב, כן. עוד פחות. הם לא, אין להם טיפת אמון, כמו שלבן לא היה עד לפני כמה שנים במערכת המשפט. לא, לא, אומרים, אנחנו לא מאמינים. גם בתקשורת, לא אגב. גם בתקשורת. חיים. גם בתקשורת. כל החצי הראשון, בוא שזה יהיה גם דיו שיח. כל החצי הראשון של מה שאמרת על התוכנית שהציעו עם הנבצרות וזה, אני נוטה היום להסכים איתך. כנראה בדיעבד שזו הייתה טעות. אני חשבתי גם בזמן אמיתי וכתבתי את זה שצריך להסכים. תשמע, אף אחד מאיתנו לא ידע מה נתניהו היה עושה כשנגמרת החצי שנה, אבל אני רוצה להסכים איתך. אני ממש לא מסכים איתך בקטע של הפסילה. אני חושב, חיים רמון, שמעבר לחוק היבש והפוליטיקה המלוכלכת או הלא מלוכלכת, אני חושב שזה מאוד ערכי ומאוד חשוב, ויש פה גם כל מיני... רגע. אבל חיים, שמעתי את הנאום שלך בבית. ערכים שלך, זה לא ערכים של 2.2 מיליון. אבל הבן אדם, ערכים שלך, חיים רמון, הבן אדם עצמו משקף את הרחב. אתה מבקש מהאנשים, שתיים מול שתיים שלך, מולם יש שתיים אחרים שחושבים. יש. אבל תכבד אותם. סלח לי, אם הגוש של נתניהו עכשיו כרגע, אני אכבד אותם? מה זאת אומרת לא אכבד אותם? לא, קודם כל, אתה צריך לבוא, הם אמרו לך. אתה מוכן לסגל לעצמך את המנהג לשמוע את התשובה עד הסוף? הרי שתקתי עכשיו 3-4 דקות רצוף. אני חושב שהעיקרון המוסרי והערכי והעקרון לא לשבת בממשלה שראש הממשלה חטף עם מדינת ישראל כתבי אישום כאלה הוא נכון, ואני חושב שקודם כל שיבוא נתניהו ויבואו אנשיו ויכבדו את מערכת המשפט שהיא היחידה שלנו שהאשימה ושלחה לכלא בראש הממשלה לפני 5 דקות, ואז אני אכבד אותם. בן, אני רק רוצה להגיד לך, באמת, בידידות, המערכת הזאת החליטה להעמיד אותו לדין. אני מכבד את זה, כולנו מכבדים את זה, ואין מנוס מזה, אבל אתה לא יכול לבוא להגיד, אנשים אומרים, נכון, יש לו כתבי אישום, אנחנו משקללים את הכל, ואומרים, אנחנו רוצים ראש ממשלה, למרות שיש לו כתבי אישום ועומד למשפט. אתה יכול להרכין ראש? לא, אני יכול להרכין ראש, כי בספטמבר הפתרון הכי פשוט והכי הגיוני והכי מתבקש והכי נכון זה היה, מכיוון שהוא קיבל מנדט פחות ולא היה לו 55, להגיד מה שפטריוט ישראלי היה אומר, בואו נקים רוטציה, זה מה שהמדינה צריכה. אני אהיה, תקשיב לי עד הסוף, אני אהיה שני, מה זה הרחי? ברגע שהוא לא מנצח תהיה שני ברוטציה, זה כל מה שהתבקש ממנו, ואז הוא יכול לגמור את המשפט ולחזור. חיים, אתה זוכר מה אתה עשית במשפט שלך? הלכת לנהל אותו וחזרת והפכת למשנה לראש ממשלה. זה היה הגיוני, זה היה נכון, זה היה ישראלי, זה היה פטריוטי, ואתה לא תשכנע אותי בחיים שזה לא נכון. בן, אני לא רוצה לשכנע אותך, אני לא רוצה לקבוע אותך, אני לא רוצה שאף אחד יתנסה על אף אחד. למה זה תמיד התנסות? למה כששמאל אומר משהו, אם יש שמאל, זה התנסות, וכשהימין אומר משהו זה לא התנסות? לא, שערכים, גם הימין עושה זה, שערכים שלך הם עולים, הם בשקלול שלהם, 2.2 היום וכמה שהיה אז, 2 מיליון, אומרים לפי הערכים שלהם, כי הם רוצים ככה, ואפשר היה להגיע לפשרה. לעולם לא אתפשר על ערכי, נקודה, סוף. לא, אנחנו חייבים לסיים פה, 2 מיליון, אתה חייב להתפשר על הזמנים פה. אתה חייב להתפשר על הזמנים. לא 2 מיליון, אלא 2 אנשים יישארו. חיים רמון. אם יישארו אפילו 2 אנשים, רק 2 אנשים, אני אחד מהם. טוב, חיים רמון, תודה שדיברת איתנו. אני לא דיברתי איתך, אינון, דיברתי רק עם בן. אני פה נהניתי מהשיחה, תודה שהנענתם את זמני. כי אתה יורד בנגמש, בגלל זה דיברת איתך. תודה.